טוב, סלום. שב, בני. כשגשם בחוץ, אז תכף ומיד, מלבישים לענת מציל, מעיל גשם גדול. כשגשם בחוץ, ובוץ בשבילים, מגפיים גדולים, נועל אז נמרות. כשגשם בחוץ, אומרים לגל, שאולי בכלל לא כדאי לצאת לחוצות. רוצה להמשיך, אביר? כשגשם בחוץ, הורית רעידית, מסתכלות בחלון, ואף בזגוגיות. כשגשם בחוץ, שאול התינוק, צוחק מרחוק, צוחק, צחוק שמיים. כשגשם בחוץ, כולם מחפשים איזה כתם כחול שמיים. כל הכבוד, אביר. אתה אולי אתה מהישראלים הכי הרבה עוקבים ביוטיוב? לא אני. יש כולה 210,000. ויאל גולן הוא הישראלים הכי הרבה עוקבים ביוטיוב, נראה לי, אם אני לא טועה. פינת סיפור שירים שיונתן אהב. רבותיי. היא חייבת לשבת לי פה ולעשות כל הרעש הזה, זה מדהים! את כאילו מכל הפינות, בכל הבית, תעמדי פה, תדפקי פה, תעשי פה, את מבינה? זה כאילו את מחפשת אותי, זה מדהים. אני אצא למרפסת. אין לי כוחות לאישה שעושה לי דווקא. תראו איזה יופי, איזה נוף, איזה נוף, איזה שקט. ציפורים מצייצות, האוויר אווירי. ואני יושב כאן, כל הסמארט אבו ג'ינסק. ראית את המשחק של ומבי, לא? ראיתי ומבלדון. שלום לכם. איזה אוויר על הבוקר, יא וואדי. הנה העננים של הנדסת אקלים, תראו. אתם רואים העננים של הנדסת אקלים? נמוכים, אפורים, באמצע יולי. באיזה ימים בשבוע אני רווק? אני לא רווק אף פעם. גם לא יהיה לו מחליף את יפית גם בנזיד עדשי. כן, עברנו למקום הרבה יותר טוב. אני לא יכולתי לסבול את הביתה, הוא בקטע קשה כאילו. אם אפשר לעשות השעת סיפור בלילה ולא בבוקר, ישמח. יהיה לכם, יהיה לכם. אני אעשה לכם כל יום פינה עם יונתן גפן ואביב גפן מקריאים סיפור. אתם תבחרו מי מקריא לכם סיפור. כל יום אנחנו נעשה לפני הפינה בערב. אני אעשה לכם שאלות תשובות, ואני אשאל אתכם מי הייתם רוצים שיקריא לכם שיר היום בלילה, ואז אתם תבחרו. בדוק כולם יבחרו רוי לוי. בוא נשם תורף. לא יפה לעשות צחוק ממנוח, אני לא עושה צחוק ממנוח, אחי. נכון, בגלל שהוא מת, אסור לנו לבוא ולדבר על האומנות שלו, או לעשות חיקויים שלו, נכון? אסור, הוא מת. זה שטויות אתה מדבר, לעשות צחוק ממנוח. להפך. להכיר את החיים שלו ואת פועלו ועניינים, למה מישהו, למה זה שהוא מת, אז הוא לא היה נרקומן, לא היה מסומם, מה זה קשור? תחשוב בהיגיון, אחי. תקריא ככה מתכונים? לא, אבל מתכונים זה משעמם. אתם מבינים? כמה אני שוקל? 93, 94, משהו. אכלת ג'חנון הבוקר? לא. אבל אני מסתכל על אחד כרגע. דוגמן. נראה לי אני היחיד בארץ שעשית 10,000 צופים בלייב. נראה לי אתה היחיד בארץ שעשית 10,000 צופים בלייב. לא יודע. אני לא עוקב אחרי אחרים, אז אני לא יודע. מה עם העורכי דין? עדיין שונא אותם? ברור, ג'אמבר, אני מבין שאתה עורך דין לפי איך שאתה לבוש בתמונת פרופיל. אתה לא צריך להיפגע, אחי. יש לי גם עורכי דין שאני אוהב שמייצגים אותי, כן? אבל עדיין אני חושב שעורך דין מטבעו זה חרה של מקצוע. בישראל בעיקר, אין לך פה אנשים שהולכים לרדוף אחרי צדק, סבבה?
מעטים מאוד העורכי דין שאכפת להם מצדק. רוב עורכי הדין אכפת להם מכסף, אחי. הם ייצגו גם את היטלר. יש לנו, אנחנו המדינה היחידה בעולם, סבבה, היחידה בעולם שעורך דין יהודי ישראלי, אוקיי, הסכים לייצג את דמניוק, אחי, תבין על מה, איפה אנחנו חיים, אחי. אין מה לעשות, אתם מקצוע שלם, בגלל זה אחוז העורכי דין הכי גבוה בעולם, הוא נמצא במדינה הכל כך קטנה הזאת, יש לנו את אחוז עורכי הדין והתלמידי משפטים הכי גבוה בעולם, זה כמעט 60 ומשהו. אחי, זה מטורף. אתה רוצה אתה לשנות את התדמית, יופי. גם סטיגמות היה על תימנים, על גבוהים, על מוכשרים, על גרוזינים, יש סטיגמות על כולם, אני כל הדברים האלה, אחי. בטוח שגם על החמור משרק יש סטיגמות. אבל המטרה שלך זה לבוא ולשנות את זה. זה מקצוע של אנשים זבל, סורי, אחי, זה מבחינתי. אחי, שיש לך משפחות פשע שמממנות לימודי משפטים לאנשים ספציפיים מהקליקה, בשביל שהם יהיו עורכי דין שייצגו וישרתו את האג'נדה, אתה צריך להבין שזה חרה. בעצם העובדה שעוד לא הגבת מהרגע שרשמת את זה, זה אומר שאני צודק, אחי. ולדעתי שפטל עשה את זה מתוך לעורר פרובוקציה ולא בגלל הקצב. די, נו, כל החרטות שיספרו לך, לא, רציתי לעורר פרובוקציה. לא, הצגת את דמניוק, אחי. תתבייש לך, זה לא משנה מה תגיד. אתה רוצה לעורר פרובוקציה, תלבש תחפושת, תייצג אותו, ואז תוריד ותראה לו שאתה יהודי והצגת אותו. אל תמציא המצאות. לא אמרת שאתה שומר שבת? לא. אמרתי שאני לא עובד בשבת, לא להתבלבל. שפטל הוכיח שזה לא דמניוק מהשואה, הוא לא היה פושע מלחמה. מה אכפת לי מה שפטל הוכיח? שפטל ייצג נאצי, זה לא יעזור מה שאתה תגיד, אחי. היה מוכן לייצג נאצי, נגמר הסיפור, אחי, מה אתה מבלבל את המוח? חולה על כל אלה שיבואו, לא, אבל שפטל היום מייצג את הימין, אז אני צריך לגונן עליו באיזה צורה. נו, אמרת שאתה שומר שבת? נו, מעולם. מה הייתי, ברוך השם? במה אתה עוסק היום אחרי שפרשת מהמוזיקה? במוזיקה. איך אני אוהב את השאלות המכוונות? מכירים את השאלות המכוונות? אני לא מגיב כי אני מקשיב לך ונותן לך לסיים את דבריך. נו, זה לא ראוי. בדרך כלל אתם נכנסים בדבריהם של מרשי חברי כדלקמן כדלהמן. למה? תגיד שאני לא צודק, אחי. תגיד שאני לא צודק, תגיד לי שהאחוז הגבוה אצלכם בעורכי הדין, סבבה? זה אנשים ישרים שבאים לייצג את הבן אדם. תראה את הפקצות שאתם שמים בפרקליטות, אוקיי? שמגיעות למשפטים שאתה יודע, משפטים קטנים כאלה של כל מיני אנשים שלוקחים את הסניגוריה הציבורית כי אין להם כסף. שים לב תמיד את הפרקליטות איך היא נראית. כל מיני פקצות מסריחות כאלה שסיימו ללמוד ובאות לעשות דווקא. כל מיני טמבל ומתחלפים, כן? הפרקליטות, תראה איזה דבר מדהים זה. יכול להיות לך בדיון שלך מישהו X, בדיון הבא אלך מישהו Y, בדיון הבא אלך מישהו Z. כל אלה מייצגים את הפרקליטות, והם אמורים להכיר את התיק שלך, והם אמורים לבוא ולדעת נגדך, לטובתך. די בלבל את המוח, הרי ג'מבר בינינו כפרה עליך. קודם כל יש לך שם בן זונה שתדע את זה. ג'מבר, מי מייצג אותך? ג'מבר, נדיר, אתה מבין? זה נשמע כזה משהו טוב. אבל בוא תגיד לי אתה, ג'מבר, ברצינות. אם אני הייתי עורך דין, אתה באמת חושב שלאיזשהו עורך דין במדינה היה סיכוי מולי? אמיתי, אני אומר לך. אם אני הייתי הולך ללמוד משפטים עכשיו, ויש לי את הדלת הזאת, תאמין לי, אם אני רוצה, אני תוך 3 שנים בשנייה וחצי נהיה עורך דין הכי חזק בישראל, אתה צריך להבין את זה. אמיתי, אני אומר לך, ג'וני קוקרין ain't got shit on me, ואני אומר לך דוגרי. אם אני הייתי עורך דין, הייתי לוקח דווקא את התיקים האלה של לבוא ולהכאיב לצד השני. לכל הרעים, לכל המרשעים, לכל המשפחות, הייתי עושה דווקא. אבל, יש לכם פרוטקשן אתם. אם היה בא מישהו כמוני לייצג את האנשים החלשים, ובא באמת גורם להם לנצח, עושה כל משפט תקשורתי. כל משפט, הייתי מביא את כל העיתונות לראות את המשפט הזה. גם אם זה בן אדם שגנב סוכר, או בן אדם שהשימו אותו, לא יודע מה. אתה יכול גם בלי ללמוד משפטים, יש בך קריזמה וידע רק לעבוד קצת על החוקים. להיות עורך דין זה מסע גדול מ3 שנים. זה לא, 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 אל תדאג, בוא, אני אתקן לך כמו שצריך, גם לא ייקח לך עוד כסף. עורך דין הוא נוכל. עורך דין הוא מלכתחילה ייקח ג'ובה של כסף, אתה יודע, זה המקצוע היחידי שלוקח הכסף לפני שהוא הביא תוצאות. אוקיי? אתה מבין למה אני מדבר?
אם אני מכניס את האוטו שלי למוסך, אני לא משלם להם 8,000 שקל, ואז בא לוקח את האוטו, ואז האוטו לא עובד, נכון? תשאיר את האוטו, אנחנו ניתן לך מחיר. אם אני ארצה לנחל אותך אחר כך, אני אנחל אותך אחר כך. אתם באים, לוקחים כסף מראש, לפני שעוד כתבתם מכתב, יא מסכנים, על לכתוב באקסל, אתה רוצה שאני אפקה עליך וישלם לך כסף. מי אתם? יש עורכי דין, לוקחים על מכתב הגנה 15,000 שקל. מי אתם? והוציאו פסקה על דף. אז בגלל שאתה הלכת, למדת 3 שנים איך לעשות פסקה של חצי עמוד, אני צריך לשלם לך כסף, יא טמבל. נראה לכם הגיוני? אם זה לא עורך דין, זדורוב עדיין היה אלא עורך דין, זדורוב עוד היה בכלא? אם עורך דין באמת טוב, זדורוב היה כבר בחוץ ממזמן, יא טמבל. על מה אתה מדבר? ופה אתה מדבר איתי על משפט שהמדינה עומדת מאחורה ויש לה אינטרס, אחוז שרמוטה, כולם יודעים את זה. עורך דין אמיתי גם היה דואג שהוא יקבל פיצויים כל ה-15 שנה שהוא ישב בכלא, על כל שנה 1,000,000 שקל במינימום. מה אתה מזיין את המוח? לא הולך עושה בליץ תקשורתי, מנסה לקבל מחיאות כפיים על זה שהוא ייצג את זדורוב מטעם הסנגוריה הציבורית. תעשה לי טובה. בלבלן ביצים. אתם מותחים גם דברים כמה שיותר זמן, כמו נהג מונית שעושה עיקוף דרך תל אביב, אבל הוא צריך להגיע ליוקנעם ולקחתי את הנסיעה הזאת בכלל מנתניה. איך הגעת לתל אביב? איך הגעת לתל אביב אם אני נוסע מנתניה ליוקנעם? אותו דבר עורך דין, נמתח את זה 15, 16, 17 שנה, תראה כמה. דיון ועד דיון ועד דיון. אני על המשפט של חנין זועבי משכתם אותי 6 שנים בבתי משפט. מה אתה מזיין את המוח? על 1.5 דקות בסרטון, צריך לשחק לי אותם, מורחים את זה, כי אתם צריכים להצדיק את המקצוע שלכם. אתם מורחים תיקים, אתם דוחים תיקים. למה? כי אתה עובד עם סנגוריה ציבורית, כמה שיותר מזכורת לקבל מהמדינה יותר טוב. אז אם אתה תמרח את זה יותר זמן, אתה תקבל יותר כסף. מה אתה חושב שאתה מדבר עם טמבל, יא דפוק? אני לא הבוקוב זאת האלה שבאים אליך, יושבים אצלך בזה. נו, מה אמר השופט? מה אמר? ואתה בא לו, עסקת טיעון, עסקת טיעון, הכל בסדר, עסקת טיעון. אני דואג לך, מותק, הכל בסדר. טוב הבא? יופי, סעד ישב פה, הכל בסדר. אני מטפל. מרשי מרשי כדל כמן כדל המן, כדל הלן כדל זובב. אנחנו נדבר בשפה שהבוקוב זאת שאנחנו מייצגים, לא מבינים. ואחרי זה אנחנו נבוא אחרי שעשינו עסקת טיעון עם הפרקליטות, ויאללה, נקסט, לקייס הבא. מה אתה מזיין את המוח? כאילו אתה מדבר עם בן אדם שלא מבין מה זה חוק. תפסיקו לזיין את המוח. מביאים אנשים לדין, לכן צריך לפעול בהרבה זהירות. אח שלי, צריך לפעול לא בהרבה נוכלות, ג'מבר. תעשה לי טובה, כפרה עליך. עצם העובדה שיש פה כל כך הרבה עורכי דין שהם נוכלים, הרוב נוכלים. לא יעזור מה שתגיד, תתבע אותי אם זה לא נכון, ואני אגיד אמת דיברתי, ואז אתה תפסיד בגישור. אמיתי אני אומר לך. אתה חושב שיש עורך דין שיכול, אחי, את העורך דין של סטטיק אכלתי בלי מלח. בלי מלח. ואני לא מתבייש להגיד, אחי. בלי פאקינג מלח. והבן אדם בא לי עם החלוט של הבית משפט לפאקינג גישור. בא לי עם החלוק של הבית משפט, הוא חושב הוא הולך לדבר עם איזה תימני דפר. הוא לא יודע למי הוא נכנס לפה הטיפש הזה, ונפל מההתחלה. בוא תגיד לי אתה, עורך דין כזה גדול שבא, והקייס הראשון שהוא מציג בפני הבורר, היה, טוב, את רון אשר כולם מכירים. אנחנו החלטנו לתבוע אותו כי הוא הוציא שיר. הוא הוציא שיר שהוא בא וחושף בו דברים אישיים של, של המיוצג שלי, של סטטיק בזמנו. ואז אני בא, אני יושב מולו, ואני מרגיש, תפסתי אותך בביצים, יא חתיכת מטומטם, אני תפסתי אותך בביצים, יא טיפש, וככה אמרתי לו. אני מחייך, אומר לי, מה אתה מחייך? אמרתי לו, מה אני מחייך? תבעת אותי על שיר? איך הגיוני, את התביעה קיבלתי ב-30/4, השיר יצא רק ב-30/5, ומעולם לא ידעתם עליו. אז איך תבעת אותי על שיר שלא יצא? הוא נהיה לבן. לבן! חולה על זה. עורכי דין זה הדבר הכי מטומטם בעולם, כאילו. הכי מטומטם בעולם. אתה מראה את הבעיה האמיתית של אולם המשפט בישראל ורוצים לעשות שינוי ובאמת יעזרו לאזרחים, לא שמי שבשלטון. עזוב זה, אני השלטון לא משפיע לי. ביבי לא בא והכניס אותי לזה, סבבה, זה לא מעניין אותי השטויות האלה. רפורמות, לא רפורמות, לא אכפת לי עכשיו. מערכת המשפט בישראל היא דבר לא צודק מהבסיס שלו. זה הוקם בשביל לבוא ולעשות אותנו עבדים. זה מערכת צדק? זה יצא ב-20/5, כן, אני יודע. התביעה הוגשה אליי ב-30/4. אז איך אתה יכול לתבוע אותי על משהו עתידי, שעוד לא יצא ואתה לא יודע מה נאמר בו? אי אפשר, יצאתי פש, אין מה לעשות. העיקר בא לי עם החלוק והזיקים. מכירים זיקים? לא הזיקים על הידיים, זיקים. הלך לטורקיה לשתול איזה משהו. נורא חשוב לו. וכאילו הכין לי הכנה, אני לא אשכח שבאתי ואמרתי,
אני בא, אני יושב שם, אני צוחק. אומר לי, למה אתה צוחק? אני אומר לו, כי אני מבין למה הוא בחר בך, הוא אוהב לדבר לביצים, היה לו ככה מבריקה כזאת. זה היה מטורף, אתם לא מבינים. אני לא יכול, זה היה פשוט. הייתי חייב. אין דברים כאלה. לילה, לילה, חבל שאי אפשר לדעת מה קרה שם. אני יכול לפרט עד הסוף, אבל עדיף שלא. הם החתימו אותי הסכמי סודיות ופיתו אותי בהרבה דברים. כמו שיש רופאים לא טובים, אז יש גם עורכי דין. לא, חיים שלי, לא, לא, לא. אבל בוא, ג'מבר, ביקשתי שתהיה כנה, כפרה. זה שאני אקווה שאתה בן אדם שונה, לא אומר שמרביתכם לא חרה. אתה לא יכול לצייר את זה כאילו זה איזה אחוז קטן של עורכי דין שסורחים. זה רוב עורכי דין. עורכי הדין. אחי, בוא. יש לי יותר עורכי דין במערכת המשפט היום שאומרים עורך דינים, מאשר שיש לי עורכי דין שאתה מסתכל, אתה אומר, וואלה, אני מעריך את הבן אדם הזה. אמיתי. תראה כמה ארסים יש לך. זה כמו שהכניסו ארסים למשטרה. זה כמו שהכניסו ארסים לכל תפקיד בכיר. היום יש לך, תראה את המיליונרים, האליטות החדשות, זה ארסוואטים ללא השכלה, אחי. אחי, אני כבר לא זה, אני כבר, אני לא צריך, התביעה התבטלה אם לא שמת לב. איך אני מרגיש? ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, איך אני מרגיש? ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. In the help of the name, ברוך השם, the help of the name, ברוך השם, the help of the name. God bless the name. איזה דיון פתחנו פה, היה סלט עיזים. מתי יוצא שיר על החיים שלי? כל השירים שלי הם על החיים שלי. גם דיסים זה שירים על החיים שלי, זה מה שאני מרגיש. זה הבית החדש, כן, כפרה on the house. I like this house at all, at all, a lot, a lot. המשטרה זה גוף שמגייס לשירותו אנשים ללא 12 שנות לימוד. בסדר? גם אצלכם בתכלס יש קסטחים. זה שאתה, בן אדם, אתם שולחים אותו, ממנים לו לימודים 3 שנים בשערי משפט בראשון לציון, ויש לכם קומבינה עם המרצה שיעביר אותו וחרטות, למרות שהוא דפה רציני ולא יודע, כי אתם רק צריכים שהוא ייצג אתכם. בוא. אם עורך דין מייצג אישה שבגדה בבעלה, זה בסדר? גם לא. קנה לגבי פדופילים, אנשים רוצים לעשות ככה שגם הם זוכים לייצוג בבית משפט. הם צריכים לקבל ייצוג מהסניגוריה הציבורית. לא יכול להיות שבן אדם שפשע, ויודעים שהוא פשע, יש הוכחות שהוא פשע, יקבל ייצוג מאיזה מישהו שיכול להוציא אותה זכאית. לא הגיוני. אחי, לא הגיוני, זה לא יעזור מה שאתה תגיד. זה שאתה מוצא לי קסטח, גם היא צריכה ייצוג, כן, היא צריכה ייצוג ממחלקת עורכי דין שמוציאים עונש מופחת. אבל עונש היא צריכה לקבל. שעורך דין יוציא אותה ללא כל עונש ועוד עם נזיקין, וידאג שהבעל עוד ישלם לה כסף על זה שהיא בגדה בו, וזה קורה פה בארץ, כי הוא מצא איזה סעיף קסטח, תת קסטח. מצאתי סעיף 3, תת סעיף א' א', שהיא אומרת ככה וככה, בתיק של השרמוטה ברקוביץ' נגד זה, שם היא יצאה זכאית, כי היא בגדה, כי הוא התנהג אליה לא יפה באיזה יום אחד, וזה מצדיק שהיא תלך למצוץ לחבר הכי טוב שלו, כי הוא יום אחד אמר לה שהוא לא רוצה לזרוק את הזבל. בואו. טלי גוטליב מייצגת אנשים, ראית איך היא נראית לא מיני ולא מבי, שאלוהים יסלח לי, כן? יש סיבה כנראה למה יושב לה בבית משהו, זה עם כל הכבוד. אלוהים נוקם, אלוהים הוא השופט הגדול ביותר. ולאנשים האלה שמשחקים אותה טובים, כמו שהיא בכתה על זה שבאו ולא נתנו לה ולילד האספרגר, אני יודע מה יש לילד שלה שיהיה בריא, לא נתנו לה לצאת מהבית, זה, על זה ידעת לשחק, נכון? לייצג אנשים, את מייצגת אנשים, שיהיה לך לבריאות מותק, זה את הקרמה שלך קיבלת בבית. ולא יעזור מה שתגידי, אלוהים הוא לא בוחל באמצעים. הוא שופט ומכה בבשר החי. ויש סיבה למה כנראה המצב שלך בבית הוא כזה שתצטרכי כל היום להתמודד ולטפל באמת בבן אדם, כי בבני אדם האמיתיים את לא מטפלת. אם אני ובן אל בקשר, לא. גם לא נהיה. אני אוהב אותו מאוד, שלא תיתו. אני אוהב אותו מאוד, הוא ילד טוב, הכל טוב ויפה. אבל אם יש לך הזדמנות לצאת גבר, ואם אתה לא יוצא גבר ואתה יוצא זבל, אתה מאבד אותי כבן אדם. זה הכל, נקודה. תקיף את עצמך באחיתופלים, בהומואים, בזבל. שהם האנשים שיהיו סביבך, כל ההומואים של התעשייה, מכירים ההומואים ברנג'ה?
תקיף את עצמך בכל מיני טמבלים כאלה, ותאבד אנשים טובים בדרך, זה הכל. מי שקובע את הפסק דין זה השופטים, הבעיה עם השופטים, לא, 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 הבעיה הם לא השופטים כפרה עליך, הבעיה הם עורכי הדין. עורך דין יציג לשופט קודם כל את הלעיסה הכי גדולה בעולם בשביל להצדיק את העמדה שלו. סבבה? בוא. נלכת להגיד השופטים זה ולא נשמה. שופט לא מייצג כרגע נאשם. בסדר? ולא עבריין. שופט זה בסוף, זה בן אדם שמשלמים לו אחרון. אבל קודם כל אתה משלם לו עורך דין. שתדע שלחם חביתה זה בנתניה, נכון, לחם חביתה בנתניה קדושי ישראל 44, אני לא יודע את הכתובת, אני סתם בשיר חברים מזוהים מה השם המצונזר, בום קצתי טיפש אחוש שרמוטה שכתבתי את זה, כי בום הודעה בפנים ואמרתי רציתי להוכיח לכולם, אתם תראו הוא יצא וזה וזה וזה, אז אני ובום נהיה חברים טובים, לא משנה לי, אתם רק צופים. מי שיש אח גדול לא צריך אח מזויף, וגם לא חברים מזויפים. אבל כנראה שטעיתי והתבדיתי, ולא רציתי לצאת צ'יפס מטומטם. פשוט מאוד הסתרתי את השם, אז על שהשם בום, שזה שם שאני נתתי. בואו. מה הבן אדם סיפר בתוכנית הרי? אתם זוכרים את האייטם שלו? הוא נתן לעצמו את השם בומרנג. הוא הכיר את האמא הביולוגית שלו על דעת עצמו. כל מיני שקרים. שכל הסיפורים האלה זה אני. אני הסעתי אותו להכיר את אמא שלו, אני הכרחתי אותו להכיר את אמא שלו הביולוגית. נסענו עד נצרת אלית לגטו שאתם לא רוצים בכלל להבין. אתם לא מבינים. הבן אדם יום אחרי שדאגתי שהוא ידבר עם האמא הביולוגית שלו וגילה סוד מאוד גדול בנוגע לכסף שהיא שמרה לו, ניתק איתי קשר. והלך, חידש קשרים עם 69 וכל מיני כאלה, ובזבז את כל הכסף שהיה, שזה היה כמעט 2 מיליון בשתי תחנות של דן חסכן, על פוזה, דאווין, קנה BMW, קנה כל מיני דברים, שכר דירה, סמים, עניינים, כל הדברים האלה. שכח את החבר היחידי שלו, לא ביקשתי כסף, אני לא ביקשתי כלום, אני פשוט לא הבנתי למה פתאום הוא התנתק מני יום אחרי, ולא דיבר איתי, והלך ולכלך עליי, ו... אבל הייתי צריך לדעת, מי שעשה את הדבר הזה בעבר, יעשה את הדבר הזה בעתיד. מה חשבת שלא ייתנו את זה לקובי בריינט? מי חשבת שיתנו את 2K24? כמו שנתנו את 2K23 למייקל ג'ורדן ולא ללברון ג'יימס, כי לברון ג'יימס בחיים לא יהיה מספר 23 הגדול ביותר בכל הזמנים. תמיד זה יהיה מייקל ג'ורדן, הוא המציא את המספר הזה, זה המספר שהוא הפך למפורסם. אותו דבר קובי בריינט, למי רצית שיתנו? למוריס פיטרסון? למי? לדזמון מייסון? לפול ג'ורג', למי היית רוצה שיתנו? עוד פול ג'ורג' לבש את ה-24 באינדיאנה בגלל קובי בריינט, אז כאילו, תחשוב. אני מת לפגוש את הבחור שמדווח על דוכני הנחת תפילים בתל אביב בטענה שהם פוגעים. אני הולך לעמוד שבת, אתם יודעים מה? בואו נעשה ניסוי. אח שלי, עדי אלפנט, עכשיו שבת, הוא שומר שבת, ואתם יודעים, אני מניח אצלו תפילים תמיד. זה הדבר היחידי שיצא טוב מהנתנאל הזה, סבבה? העובדה שאני כל שישי מניח תפילים במקומות. אני הולך לפתוח דוכן להנחת תפילין שבוע הבא בתל אביב, מטעם חבד, סבבה? ואני אבקש מאנשים להניח תפילין. אני רוצה, תגידו לבחור הזה לבוא לדוכן שלי, אם הוא גבר. מה אתם אומרים? שבוע הבא ביום שישי אני פותח דוכן להנחת תפילין בתל אביב. במקום הכי אסטרטגי בתל אביב, עם כל הפלצנים, באמצע כיכר דיזינגוף אני אפתח. באמצע של כיכר דיזינגוף אני פותח דוכן להנחת תפילין, ואני רוצה לראות שמישהו ידבר איתי. מה אתם אומרים? מי מגיע לדוכן הנחת תפילין שלי שבוע הבא באיזה? בחינם, יש תהיה, יהיה כיבוד לכולם, לכל מי שרוצה. אני שבוע הבא ביום שישי, פותח דוכן להנחת תפילין. הנה, דוד, כפרה, לא מעניין אותי מה אתה מקבל. אם כשאתה מנצל את הדברים האלה, זה כמו שאני ללמוד כדורסל, ואז אני נצל את הלימודים הגבוהים שלמדתי עם כדורסל, שיתפוק לך את הכדור לפנים. לא אחי, תפסיק לחפש מחיאות כפיים. כולם לומדים משפטים כי השכלה משפטית זה עוצמה. תחום עם זיקה לכל רבדי ותחומי החיים. תראה איך אתה מדבר אחי. אתה מודע לזה ש-90% מהלייב הזה אפילו לא מבין חצי מהמילים שאתה מדבר? אתה מבין? לא. המקצוע שלך הוא מקצוע שגורם לאנשים דפרים, כלים, נותן להם כלים להתנסה מעל אנשים שהם לא דפרים. חוכמת חיים תמיד תהיה יותר גדולה מחוכמה שקנית בבית ספר.
חוכמה ששמה אותך במסגרת ותבוא ללמד אותך מה זה היגיון. אח שלי, אל תמחק כפיים למקצוע שלך. סורי. בוא ללמוד גמרא. אתה צוחק, עידן, התחלתי טניה, ואני בבית אבות, בנושא עבודות שירות, בבית אבות בבני ברק. בית אבות סיעודי, משהו קשה, חבל על הזמן. מה שאני הצלחתי לעשות אותם בשלושה שבועות, ואני לא אגיד את זה בלייב ולא פה, כי אני לא מחפש מחיאות כפיים. תורף. עידן התורה, איפה נעלמת המוכשר? זה אני גם אומר. עידן התורה זה אחד מהראפרים הכי טובים שהיו בישראל אי פעם. ואני אגיד את זה בזהירות, במשנה זהירות. עידן התורה מזכיר יותר אנשים כמוני, לא מבחינת הסגנון. יש לו לב ענק, והוא נתן את הלב הזה לכל דכפין, ונתן לאנשים לנצל את הפלטפורמה הזאת בשביל ללכת לבנות לעצמם, שמען שהוא עוד מאחורה, לא מאחורה באמת, כן? מבחינת כישרון, הוא לא סופר פה את האנשים שהוא מחל להם הכי הרבה כפיים. באמת. וזה זכותי להגיד כפרה, ממרומי גילי, אתה יודע. אני כבר יכול להגיד את הדעה שלי, ואתה באמת אחד הראפרים שאני הכי אוהב לשמוע בארץ. וזה... זה שרשמת את זה, זה שרשם על עידן, זה רק אומר שאני צודק. לא אוהב את התעשייה, אני יודע, אחי, אתה כמוני, אני גם לא אוהב את התעשייה, נשמה שלי. אבל מי שלא אוהב את התעשייה, זה רק צריך לתת לו עוד יותר אש להיות ראפר. איבדנו את זה פה, פה אצלנו בישראל, הראפרים אוהבים את הרדיו, הם מנסים להיכנס לשם, זה כזה לפלפי, כל מה שהולך פה, זה מטורף, זה כאילו ממש, זה ראפ ישראלי, אמרתי לכם, ראפ ישראלי, ראפרי. הדדי, חיים שלי, הדדי. יאללה, בוא לאולפן, בוא תקליט איתי משהו שהחברים שלך הצלבו, זה, אתה לא יודע איזה שירים עשינו עכשיו. יאי מלא. רון, זה אומר שלא תהיה הופעה בקרוב בתל אביב? שלי? מה זה? אני סולד אאוט בפארק. ההופעה של אתמול כבר סולד אאוט, וההופעה של שלשום, יש עוד כרטיסים. הרקת אותי עם הברווזים, יש לך חוש הומור מטורף, תודה. מה אתה מוציא? שיר חדש. יאללה, תבוא. אני שולח לך הודעה אחרי עליי. רון, מישהו מביך ביותר אלה סרטון על לוקאץ' וירד עליו כי הוא אמר שקנדריק אוברייטד? קנדריק אוברייטד. אני מסכים עם לוקאץ'. ג'יי קול לא רואה את קנדריק למר. הבעיה שהאמנים הישראלים פה אוהבים את קנדריק למר. יש פה אמנים איכותיים מאוד שאוהבים את קנדריק, יקדישו לו שירים, זה קנדריק הוא איזה עילוי בשבילם או לא יודע מה. אבל ג'יי קול הרבה יותר טוב. מה לעשות? אם אני שם את ג'יי קול עכשיו, על טרק עם קנדריק למר, הוא פותח לו חור של תחת שקנדריק לא יכול ללכת, עם כל הכבוד. קנדריק למר זה ראפר לכל מיני כאלה, אתם יודעים, כאלה שאוכלים פיצה מרובעת, עם האננס, בטוני וספה, כאלה, כיפים, תל אביבים כאלה שהם אחלה. אבל זה הקהל, כזה קהל של בין תחומי, כזה, אתם יודעים, כזה, אני לומד כאילו אלגוריתמים וכאלה. זה הראפר שלהם, קנדריק למר. הבן אדם זכה בפוליצר לכתיבה. כל הכבוד לו. בביצוע. אני אעדיף, בוא נגיד ככה, לג'יי קול בדרימוויל יש קנדריק למר. הוא נקרא J.I.D. זה קנדריק למר עם ביצים וויבוס. מי שרוצה לשמוע, יש את זה. ואם אתם רוצים אצל קנדריק דווקא בקליקה מישהו טוב, יש את אבסול. אבסול הוא נדיר. הוא נדיר, אבל עם כל הכבוד לקנדריק, אני חושב שהוא אוברייטד ואני מסכים עם... עם לוקאץ', כאילו היו צריכים יותר ראפר מחמד, התעשייה, יותר מישהו נגד קניה, יותר מישהו שכאילו לא נגד במילים ובליריקס, אלא באופי, יותר press friendly כזה, וזהו. זה כמו אנדרו טייט, זה לפלף של האילומינטי שמצטייר כאילו הוא נגד האילומינטי, אותו דבר. עצם העובדה שקנדריק למר קיבל את הבמה הזאת בסופרבול במקום The Game, אוקיי, שיותר קשור לדוקטור דרי, ויש יותר אנשים שקשורים לדוקטור דרי מקנדריק למר. איפה קנדריק למר קשור לדוקטור דרי? פשוט סתם רצו איזה מתייפייף שיעלה שם על הבמה בסופרבול גם כן. שיר הכי גרוע בכל הסופרבול היה של קנדריק למר. תקע את כל ההופעה, העדפתי לראות את מרי ג'יי בלייש דופק את שתי שירים מאשר אותו. תורף לגמרי, אני לא...
אנשים אוהבים לאהוב את מי שאנשים אוהבים, מי שאנשים אחרים אוהבים. הם לא אוהבים לאהוב את מה שהם עצמם רוצים. רון, כפי שאתה אולי יודע, גם אני לא באתי מצפון תל אביב, שירים של חוכמת חיים עם השכלה, מביאה תוצאה טובה, כי גם אני בא מהשטח, מכיר את האנשים הקטנים. כן, אחי, בן אדם שמכיר את האנשים הקטנים, ידבר בשפתם של האנשים הקטנים, לא ידבר בשפה גבוהה אל מול אנשים קטנים. הבנת? היא לכך, ובהתאם לזאת, שרשמת פה זיקה, מזיקה, מכל מיני חרטות, ואתה יודע טוב מאוד שאתה סתם מצטייר, מנסה להצטייר גבוה גבוה, ולא בן אדם מהמעברות שיודע לדבר מעברות, אומר שאתה לא יודע מאיפה באת, ואתה לא זוכר מאיפה באת. אתה זוכר איפה אתה נמצא. אח שלי, אני גם באתי ממעברות, אחוש שרמוטה, וגרתי ברחובות חצי שנה, נשמה. ואני כל יום לבן שלי בא ואומר, תזכור מאיפה באת, אל תחשוב איפה אנחנו גרים עכשיו. תזכור שגרנו עד לפני כמה שנים בבית שהיה לנו שני חדרים בלחץ לכל הנפשות בבית, והיה לנו 17 ברזים ועליות לגג מתוך שירותים ותוך דברים כאלה. אחי, בוא, אבל אני עדיין מדבר עמך. העמך האמיתי זה בן אדם שדבר בגובה העיניים של הבן אדם שהוא מדבר מולו. סבבה? ולא יזיין את המוח ויבוא ויזרוק מילים של לנסות להצטייר איזה משהו. אני גם מול מנהל בנק יבוא ויכנס לו, מה קורה אח שלי? הכל טוב? לא מעניין אותי שקוראים לו אופנהיימר, ולא מעניין אותי שקוראים לו זובנהיימר. אני כרגע באתי, אתה נותן שירות, תן לי שירות, סתום את הפה, לא מעניין אותי מי אתה ומה אתה לובש. תכבד אותי, אכבד אותך, לא תכבד אותי, לך זדיין. אם אתה מתנסה מעליי, אח שלי אני 2.4 מטר. אני אזכיר לך את זה. במילים אי אפשר להתנסה מעליי. לא אתה, כן? או, שוב איזה, נתתי את הדוגמה, בגלל זה אני תמיד מדבר בגופים שכאילו כולם יבינו. זה כמו שעכשיו ישראלי למען ישראל נסו להופעה של דה וויקנד. ישראלי למען ישראל נסו להופעה של דה וויקנד. מה אני אמור להבין מהדבר הזה? זוכר שאמרת לי שכלא 6 התפרקו בגלל נמרוד רשף וצ'ולו? כן, מה בדיוק הקשר שלהם ללהקה? הם היו רק איתמר אליאסי, אמיר פז. המנהלים שלהם קראו להם יאגה יו. יאגה יו זה חברה שהייתה מנוהלת על ידי נמרוד רשף וצ'ולו. אוקיי? ודווקא בקטע הזה נמרוד רשף וצ'ולו צדקו, הזכויות יוצרים ועניינים הם שילמו על זה, היו צריכים לקבל החזרים וכאל. אני לא אבוא ויגיד שכמה שהיית מרח שלי וזה, שוב, ניהול יש ניהול, אתה צריך לדעת על מה אתה חותם, בסופו של דבר. ככה שאתה גדל ברמת החיים וגם לא תשנה את המראה או הדיבור? לא. גם אם הייתי גר עכשיו, סבבה? עכשיו, יפית, שבוע הבא עוברים לקסריה. בסדר, יש את הביתה הוא שרצית, 92 חדרים, 4 בריכות ומגרש טניס, עוברים לשם, סבבה? אבל אנחנו חורנים שם. טוב? אנחנו עוברים לשם, אחוזה ענקית וזה, חורנים, אני לא מביא מנקים, לא כלום. ג'חנון כל שבת בכל השכונה, ירחות של פיתות ועניינים ובלגן. נראה לך באמת שאני הייתי משנה את ההתנהגות שלי? כמה רדוד אני צריך להיות כבן אדם. איך אתה שורד את החופש הגדול עם הילדים עד כה? משבוע הבא שאלתי את השאלה הזו. למה? משהו שאני אומר פה לא נכון, יש פה מישהו שלא מסכים איתי. ערן זהבי בסביון הפך אותה לשכונה. לא, ליאור נרקיס לפניו הפך אותו לשכונה. עכשיו סביון זה כמו נתניה. יש שם כמה אשכנזים בודדים שבנו את השכונה, כל השאר זה ארסוואטים עם כל מיני דוכנים בשווקים וכאלה. ראיית עולם נכונה. אני יודע שיש לי ראיית עולם נכונה. אני רואה את העולם, אני לא רואה את מה שמראים לי במסך. העולם נמצא פה, אח שלי. הוא לא נמצא פה. בסדר? זה העולם. אתה רואה את העולם? אם עכשיו בטלוויזיה אומרים לך שערב ואתה מאמין וכולך בלחץ, יו, מאמי, כבר ערב, למה לא חזרת הביתה? אמרו בטלוויזיה שערב. ולא פתחת את החלון, אתה מטומטם לגמרי, אחי. לוקאץ' אמר גם על ג'יי קול אוברייטד. נו, בסדר, אז מה אכפת לי? מה זה? זה מחשבה של לוקאץ'. אני מסכים איתו בנוגע לקנדריק למר. מסכים עם הדעה שלו. זו גם הדעה שלי. הוא אוברייטד. הראפר הזה לא עשה דברים שראפרים יותר גדולים ממנו עשו. סורי, בשביל לקבל את כל ההייפ שהוא מקבל. כל הכבוד. אני לא מתלהב ממנו. אין שיר, השיר היחידי של קנדריק למר שאני מסוגל לשמוע,
זה ורס שהוא הביא ב-Bad Bitches עם A$AP Rocky ודרייק. וגם שם דרייק פתח לו את התחת. איך אתה מסביר את זה שאיתמר וכלא לא חתמו אצל סבלימינל בזמנו? למה דווקא יאגה, טקט כבר היו חזקים? כבר אז סבלימינל התחיל לזיין את אחיו. איתמר, השיר האחרון שהוא הוציא באותה תקופה, זה היה שיר שנקרא סבלימיזל. אין מה לעשות, יואב יכול לשחק אותה עד מוכרותיים שקובי זה החבר הכי טוב שלו בחיים וזה. לא, קובי זה אופציה לכסף, זה כל מה שזה היום. פעם אולי הם היו חברים, היום זה הכל פאקינג בלוף, הם מוכרים לכם שקרים, אחו שילינג, אני יודע את זה מבפנים. גם השירים שהם עשו עכשיו עם סטטיק, עם שחר סאול זה, זה בגלל שאני חתמתי עם המנהל לשעבר של יואב, מהלכים של פיצ'יז, אבל הם באמת, בואו, חבר'ה, עדיין הוכחתי דבר אחד, ונטורל, אני אסכים שאתה תתקן אותי אם אני טועה, בסדר? אין ראפר בישראל עם הביצים שלי, אין ראפר בישראל שיכול להיכנס לי לפה, ואין ראפר בישראל שרוצה לבוא איתי ראש מראש בדיסים עכשיו. עם כל הכבוד, יכולים להסתלבט עליי בקונקשן, יכולים להסתלבט על כל הילדים שגדלו עליי והביאו לו עליי ביד שם, כמו רון חיון, כל מיני סמרטוטים. אתם יודעים, הייתי יכול מזמן לסיים עם רון חיון את הסיפור הזה שהוא הלך והוציא דיס ועניינים. פשוט הייתי מפרסם את ההתכתבות שלו אליי. רון חיון זה אחד הפנבויז הכי גדולים שיש בארץ. שאלי, יש אפילו הודעות הערצה לילד שבת באיגלי מרון חיון, שתבינו על מה אני מדבר, יעני. הבן אדם פנבוי ברמות מטורפות, והוא מוכשר והכל טוב ויפה. הכל טוב ויפה. סבבה? אבל לפתוח על רון נשר כפה, אני רון נשר, אחי. רון חיון זה כמו הרון מעלי אקספרס הזה, שאתה בכפרה, תנחת ומהר, עם כל הכבוד. את הילד בן 16 ששר על גלוק עם כפרה, בוא פנים מול פנים תביא לי גלוק. בוא תביא גלוק למישהו פנים מול פנים. עכשיו אתה לא מקבל כפה שמייפה לך את הציציות. כאילו אני חולה על החיים בסרט האלה. ויש להם איזה כמה חבר'ה בני 30, ריי, שהולכים ומנהלים אותם, אז הם נותנים להם איזה ביטחון שהם משהו יותר. גם הוא, אני נותן לו כפה כל כך חזקה שמחייבה לליד מאיר. על מה אתם מדברים בכלל? אתם בכלל חושבים שזה הלבל, הרמה, שלחו להקפיץ את הרגל באיזה סופרים ועניינים, וינסו לעשות קליפים מה שהם למדו מרון נשר. פחות מעניין אותי השיט הזה. שמאוד דומה לך, לא, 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 פ, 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 ג'ולי, בנימין, בלי לזיין את המג'ואל, בלי לזיין את המוח. הצל זה הבן אדם היחידי שדומה לך? בוא נגיד לך במה הוא דומה לי. ביום שאחרי שהוצאתי את הסרטון על חנין זועבי, הסמרטוט הזה בא אליי ואומר לי, מה זה? כמה צפיות? פתאום הוא הפעיל את העריות של הדר. להזכיר לכם, הסרטון השני אחרי חנין זועבי, באמת של רון נשר, זה איתו ועם אלון דלוקו. ואלון דלוקו יורשש כל דבר שאני אומר. כולל את האלק מכות האלה באלת, איזה מכות? יא חתיכת זונה קטנה, מי אתה בכלל? יא אפס. אנחנו הופענו בהפקה נגדך, אני חשפתי אותך באינטרנט על מה שעשית, יא סמרטוט רצפה, יא זבל. אתה בא ללקק לי כדי שאני אבוא להופעה שלך כמו איזה אפס, אחרי זה הולך עושה אחד בפה, אחד בלב. מי אתה, יא סמרטוט? אל תנסה להתקשר אליי כל השבוע. אם אני ארצה לפתוח את הפה שלי על מה שאני יודע עליך, לא יהיה לך קריירה, נגמר. אבל אם אני אפתח עליך את הפה, זה יהיה בדיסק, הפר, אני לא אצטרך לך לפתוח, ספר סיפורים אישיים מהחיים שלך. אני אגמור אותך בתור ראפר, מה תעשה? תאיים, מי אתה בכלל? אני אביא לך תמר מג'הול ותחינה, אתה תיגמר, כפרה. מה אתה משחק את הגבר יותר מדי? הסמרטוט, יא ראפר שכותבים לו, אתה לא מתבייש? אתה תבוא דבר עליי, הסמרטוט, אז לך עכשיו מהר תמצוץ לסטטיק. דחוף, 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 אחרי שאתה מלקק לי. שבוע שעבר, ביום שישי, איזה ליקוק הבאת לי יפה עד עכשיו התחת שלי מריח כמוך. חבל לך על הזמן, אבל נשמה, אתה שוכח, אתה אני הראפר הכי חזק בישראל, במילים. זה הדבר הכי גדול שיש. אתה באמת חושב שתלך עכשיו תרכב על כל מיני דפרים מהפופ ותחזיר לעצמך קריירה? אתה לא מעניין אף אחד, יא אפס. אף אחד, ואתה לא תעניין אף אחד. לא משנה איזה חברים שלך, אתה תשלח לדבר איתי. אתה כזה אפס, אל תשחק אותה, מעריך אותי, אל תכלום. אחד בפה, אחד בלב, לא איתי. לא איתי, כפר, אבל אני אראה לך מה זה גבר. לך תספר לאנשים שבאת למלון, לזה ידפוק לי על הדלת, שחק את הגבר. כן. לא סיפרת להם למה באת למלון. מה אמרתי שיצבן אותך כל כך? שהלכת ורוצה את הפוסט, אני הולך לתרום, אתם יודעים שאני לא יודע, לא אוהב להופיע, זה היה בעופרת יצוקה, בצוק איתן, בזובי, לא זוכר מה זה היה. ואנחנו באלת, ואתה משחק אותה. אחרי שאתה בוכה ל-69 בטלפון, 70 שנה, תוציא לי חשבונית, תוציא לי חשבונית, אני חייב, קובי לא ישלם לי, הוא לא ישלם לי, הוא צריך להביא לי 3,000 שקל. אני חייב לקניות, אני לא אשכח את זה, אני חייב לקניות, תן לי לקניות, תוציא לי. ואומרי שואל אותי מה לעשות, אני אומר לו, אל תוציא. אתה בסוף תהפוך למורשה, אתה צריך לשלם יותר, אל תוציא. לא, אבל זה, אתה יודע מה, תוציא לו פעם אחרונה. אבל תבהיר לו שזה פעם אחרונה.
כי אנחנו באילת, הוא רוצה לחזור עם כסף, הכל טוב. הוציא את החשבונית, ואז העלה פוסט. אתם יודעים שאני שונא להופיע במצבים כאלה, אז אני מבטיח לכם שאת כל המשכורת שאני עושה פה בהופעה הזאת, אני תורם לאגודה למען החייל. שנייה אחרי שהוא בוכה שעות לסיקסטי, סיר חשבונית, אני צריך אוכל. העיקר להרוויח לייק אם אתה רוצה. פה התחלתי להבין מה זה פוליטיקלי קורט, מה זה אנשים מסריחים שמחפשים להצטער יפה ליד כל אחד. מודיעין מסווגות, מה זה יחידות מודיעין, אחי? היית ביחידה, נראה לי, אספת בדלים במודיעין. העיר, מה אתה משחק אותה כאילו אתה איזה לוחם, לוחם עלק. הוא הכי צבוע שיש, אחי. איזה קרבי, קרבי. היה ג'ובניק ג'ובניק של הביוקר. ג'ובניק בבסיס שהוא בעצמו בסיס של ג'ובניקים. בלי לקבל גידופים וכללות, בגלל אנשים כמו הצל, אי אפשר, לא צריך להיות ימין. אלדר, לא ימין ולא שמאל. לא ימין ולא שמאל, אחי. רק סמרטוטים. תרים את הבדל! יש פה בדל! תרים את הדגל! יש פה דגל! יאללה חדר אוכל! בואו לחדר אוכל! אבל אצל בן בן הצל אמר דברים אחרים. ברור, כי הוא צריך להצטייר. חבר'ה, בואו. בואו נשאל אותך דבר כזה, דניאל רימיקס, בסדר? מה הפרק הכי נצפה אצל בן בן ואף אחד בישראל, כולל ביבי נתניהו, לא יעבור את הפרק הזה? בפער, יעני, תביא את כל השמות הכי גדולים שהיו בארץ. מה הפרק הכי נצפה בפודקאסט של בן בן ברוך, בפערים שעברו פה את האנשים הכי ויראליים בישראל? איתמר בן גביר, שהוא התארח מתי שהוא הכי חם, הוא היה כוכב רשת, הוא היה. הצל, שמצל, אסף גרנית שבא בהצהרות, אני אעבור את הפרק של רון נשר, מי, כל אלה, סטנדאפיסטים, דניאל חן, דניאל זה, יונתן ברק, מי לא היה אצלו? אלי פיניש, קווין רובין, בן זיני, בוא, כל אלה שהם כאלה סטרים, גדולים, אלופים, יובל דיין, מי שאתה לא רוצה. מה הפרק הכי גדול בפער, שגם כל הכוכבים, אני לא ראיתי פרק של אף אחד, לא מעניין אותי, ראיתי רק רועי לוי וליאור אזולאי. זה אנשים שאני עניינו אותי מספיק בשביל שאני אשב לראות את הפודקאסט שלהם. רוני ססון גם. רועי לוי, רוני ססון וליאור אזולאי. זה אנשים שראיתי את הפודקאסט איתם. סבבה? בואו תגידו לי אתם, מכל האורחים, כמה מהאורחים ראו את הפרק של רון אשר בגלל זה הם הסכימו בכלל להגיע לבן בן? כמה? בואו נסביר לכם. זה, הפרק הזה כל כך נצפה שהוא דאג לפאקינג תוכניות טלוויזיה לחלק מהאנשים. בסדר? בואו. מה נראה לכם? אני צריך באמת לחשבן פה למישהו? כל הסמרטוטים האלה פה בארץ, אתם חושבים אני צריך לחשבן להם? בקי עלק. חולה על זה, אחי. אנשים עוצרים אותי ברחוב על פרקים של פודקאסט, לא כבר על שירים ועניינים. גם איתה אנגל היה מעניין? לא ראיתי, לא ראיתי. כרגע אתה בצד של שכל אחד מהאנשים האלה היה קודם העיסוק שלהם, ורק אז מה יש להם להגיד? אצלך אני אהב. רגע, תן לי להבין מה רשמת, לא הבנתי. כרגע אתה בצו שכל אחד מהאנשים שהיו הם קודם העיסוק שלהם, ורק אז מה יש להם להגיד? אצלך אני אהב הפוך ולא בקטע רע. אוקיי. גם הפרק של אסף יצחקי חמוד לגמרי, אסף מדהים. אני מת על אסף יצחקי. אסף יצחקי נראה כאילו עזרא מילר, ג'ימי פלון, ג'סטין לונג וקיאנו ריבס עשו אורגיה והביאו ילד מצחיק. סוגר איתך 9 שנים פה, לא מפספס לייב, יאגב. וואי, איתי, איזה גדול נהיית. פאק, אתה באמת ראפר טוב, מדוע התעשייה מקיעה אותך? כי אני מצליח להגיע לקהל בלי התעשייה. אתה יודע איך התעשייה שונאת אנשים שמצליחים בכוחות עצמם? כן, אני לא מעלה פארקים, אחי. אני לא שווה מנור המפתחים, אני לא אעשה קאמבק עם הצל של עצמי בשביל אחרי זה ללכת להצדיק את זה כי לא מילאתי את הברבי. אני לא אמלא את הברבי בכוחות עצמי, אני לא אמלא את הגגרים בכוחות עצמי, אני לא אמלא את הפארק בכוחות עצמי, ואני לא אמלא שום מקום בכוחות עצמי. וזה עדיף על הישגים שמשיגים בכוחות אחרים. אתה מבין? כל החיים שלי יהיה לי הרבה יותר כבוד להיות רון נשר מאשר להיות הצל. כי אותי אוהבים גם ארסים
אבל גם אנשים חכמים. וזה השגתי בעשר אצבעות, לא בזכות זה שהייתי צללית של מישהו. לא בזכות זה שהייתי צריך כל הזמן הלוואות מאנשים, וכל הזמן ללכת, תדאג לי להישאר ככה, ואני צריך להרוויח ככה, ואני צריך זה. לא. אני עובד, אחי. וזה מה ששונאים ומפחדים ממני בתעשייה. אני הבן אדם הכי מוכשר בארץ בפער, אחי. אני יכול להגיד לך את זה בפנים, ואני לא אצטרך להתאמץ. רון נשר הוא הבן אדם הכי מוכשר בישראל בפער. בפער. בין אם אני מתרגם את הכישרון הזה למיליונים או מיליארדים, או בין אם אני מתרגם את זה בלעשות לעצמי ולמשפחה שלי ולקהל שלי כיף, זה לא עניינך. אתה לא צריך לשלם את החשבונות שלי, נכון? אז אל תמדדו הצלחות לאנשים לפי כסף של אנשים אחרים. תמדדו הצלחות של אנשים לפי כמה פעמים הם יכולים לשבת, לחייך, ולהגיד מה שהם רוצים. מה שהם רוצים. אחי, ב-2018 נערכה פגישה ברמת החייל, עם חמישה מהקודקודים הכי גדולים של התעשייה, שמנהלים את האנשים שאני הכי יורד עליהם, והם פנו למישהו וביקשו ממנו להוריד אותי. תבין עד כמה הפה שלי מגיע רחוק. תבין, ואני מדבר איתך על האנשים הכי חזקים בתעשייה, בפער, אנשים של טלפון. ואז הבהירו להם למה הם לא יכולים להתעסק איתי. סבבה? הבהירו להם. אני לא מפחד ממוות, אני לא מפחד מהדברים האלה. אבל אם הייתי בתעשייה, הייתי מפחד מהפה של רון אשל. מאוד. אתה לא חושב שאתה ראוי למעמד אחר, או שאתה לא חושב שאתה רוצה להתפתח יותר? אני לא יודע, אחי. עכשיו יש לי בן אדם שכל כך מאמין בי, שהולך איתי עקב בצד אגודל, אחי, הולך איתי לכל מקום, דוחף מה שצריך, אחי, שכבר סיימתי 7 שירים בכמה? בשבוע וחצי? רק בגלל שהבן אדם הכניס לי כל כך הרבה אש, כל כך הרבה דרייב, בן אדם דוחף, הולך, עושה, הופך עולמות. אתה עושה צחוק, אחי? הפיג'אמה נראית ליט? כן, יפית קנתה לי ולאורי. לאורי, סטייל עולם תחתון? סטייל עולם תחתון. כן, כן, לגמרי. קודקודים, אחד קבלן, אחד ממלא פארקים, אחד זה, יש מספיק. אני יודע גם מי הם, מה הם. אחד הוא בקוואקווה, אתם מכירים את קוואקווה? יש כל מיני. אני יודע הכל. יש לי עדויות, יש לי זה, מבין אל תבורי, ממי שאתם לא רוצים. יש לי מספיק. מה שיפה שכל המידע על כל הנאשים האלה, זה בסופו של דבר מגיע אליי. אתם מבינים? אם אני הייתי רוצה להיות מתישהו דניאל אמרם, הייתי הרבה יותר רע. הייתי פשוט מפיל את האנשים האלה, לא אכפת לי מה השלכות. אתם מבינים? הסיפורים לגבי חלק מהאנשים, זה דבר מזעזע, אתם צריכים להבין, יש סיפורים מזעזעים שהיו גורמים לכם לא לישון בלילה, שתבינו על מה אני מדבר איתכם. אבל בסדר. Opportune moment. I've got the information. סתם מעניין אותי, אתה אומר שאתה לא מפחד מכלום, חייב להיות משהו שאתה מפחד ממנו או מפחד לאבד. לא, שום דבר. שום דבר, יש בורא לעולם. מה שהוא תכנן בשבילי, מתוכנן. אתה ברמת ככה, ברמת ככה, למה לא שומעים ממך הרבה? עם פה כזה גדול, יש לך את היכולת לשנות חלק מהפרצוף? למה אני צריך לשנות חלק מהפרצוף? לא הבנתי. מה בסוף עם האלבום של בנאל, יש לך זכויות יוצרים? לא יודע, לא כזה מעניין אותי. אני לא יודע מה הוא משתמש, לא משתמש, אז אני לא... למה? כרגע זה סתם יהיה מידע שזעזע מדינה ועניינים. אני מחכה שלאנשים האלה יהיה משהו ביד, שהם כל כך התלהבו ממנו וירצו זה, ואז אני אוהב שאתם ממליכים מלאכים, ואז אני נותן לכם את הסיבה לערוף להם את הראש. תמשיכו להמליך מלאכים. אני עושה את העבודה של בורא עולם, אני לא צריך ללבוש כיפה בשביל זה, אני מבטיח לכם. אני עושה את העבודה של בורא עולם. אני מנקה אורוות. הוא שלח אותי לפה בשביל לחשוף את הסמרטוטים האלה. אתה כבר חודשיים שזה יכול להיות מה שיוצא אצל, יכול להיות שזה מה שיוצא אצל דניאל אמרם, אין לי מושג מה, מה הוא אמר שיוצא, אני לא ראיתי, אני לא עוקב, ראיתי אחרון, היה ליבי נחומובסקי הזאת, האמא של אבאלה. תזכיר לי במה מדובר, ואז אני אגיד לך אם זה זה. זה הייתה באח הגדול, זה ידוע, אמרתי לכם, בתקופת הפסטיגל, גם ברוסלי היה רווק, גם את ברוסלי הוא עושה, הוא יש לו עם סיומת לי, הוא נורא אוהב את זה. לא מפורסם, הוא יבוא לבקש סליחה. לא, הוא התנצל, הוא עשה את זה בלייב, אחי. הוא לא קיבל את ההתנצלות, לא קיבלתי את ההתנצלות שלו.
ואמרתי לו, אל תפנה לפה, אני מאחל לך המון מזל טוב עם הילד שלך, עם החתונה המאולצת הזאת, וכל הבולשיט הזה, אבל בחיים אל תפנה אליי. אתה אותי איבדת כחבר, הוא ניסה עוד בלי, וזה, אתה תראה, אתה תמיד צולח, אתה תמיד זה. אמרתי לו, לא, זה הדבר שהכי מגיע, אמרתי. אמרתי לו, אתה לוקח אותי ממובן מאליו כל כך, שאתה יודע שסלחתי לכל החברים שלי בחיים, כל כך הרבה פעמים שאתה חושב שזה יהיה מובן מאליו, לא נשמה, אני לא סולח לך ולא רוצה לסלוח לך, לא רוצה אותך בחיים שלי. בן אדם כזה, זה תמיד בן אדם שהאינטרס יהיה יותר גדול לו מהחברות. החברות בחיים לא תהיה האינטרס. האינטרס יהיה מה אני יכול להרוויח מהחברות. וזה בן אדם מגעיל בעיניי, סורי. והוא נתתי לו את כל הלב שלי, אז שהוא ילך קיבינימט. הוא, רואי מנה, כל היצורים האלה, אני לא... כל הרוטפי פרסום למיניהם. יש מצב שעומר אדם זה עופר לוי של הדור הזה? לא. עופר לוי עד היום מניע המונים, עומר אדם עד היום מנסה בכוח להוכיח לכם שהוא משהו מעבר לקפקזי גמד, שלא צריך לפרסם שום דבר, כי הוא נראה כאילו הוא מפרסם תחינה, אבל בתכלס הוא מפרסם לי משקפיים. לא נכנסתי לאופטיקה אלפרין מאז שהוא התחיל לפרסם שם. אמיתי. כי המשקפיים גורמות לך לראות כמו עומר אדם, אז עדיף שלא לקנות. זה מה שאתם מוכרים לי. ממר יחציל! כמה חברים אמיתיים יש לך? 3-4, משהו כזה. מישהו על הגב ונותן לו כלים, והכל בסוף אומר לך, אני לא מספיק טוב, כי לא גר במרכז, כמו שחפש חברים. אני מוסד. לא, מפרסם קטליה. קטליה, אני ברווס, קטליה. יפה, למה לא קנית לזוג משקפי קטליה? ברווזן הזה. כן? את, אני לא רואה אותך מתארגנת, אני רואה אותך ממשיכה לסדר. מה אני צריך ללבוש בגד ים? זה לא בגד ים שלך, אני לא צריך להתקלח לפני ואני לא צריך שום דבר. יפה. אודרוב. אודחול בב מזמר. אני לא חינם לכל הסלב ושיחקו אותה שקנו עלק. כן, כן, בסדר. אתה יודע מי הישראלים הכי הרבה עוקבים ביוטיוב? ישראלי? אם אתה שואל את זה ככה, זה לא כזה מישהו מהפופ שלנו, כי אייל גולן נראה לי הוא הכי הרבה. אבל זה בטח מישהו שלא מהמפורסמים מהביצה הישראלית. בטח איזה די-ג'יי, או בטח איזה פרודוסר, או בטח איזה אומן ציורים, או משהו בסגנון הזה. תענה כבר, שאלת את זה בתחילת הלייב, ועדיין לא ענית. צפו לי, אפילו לא יכולה לשמוע אותו. קטניה! לא בורה, וגם לא... איך אפשר לשמוע את הקול הזה ולהגיד שהוא זמר? אני נדפק מזה. איפה היית מנסה להכיר בחורות בתקופה של היום? מה, אתה מפגר רק ברשתות חברתיות? ופה זה נגמר, איפה הייתם מכירים? איכס, תקופה של היום, אתם דור שלא ידע מה זה אהבה. אתם דור שיודעים, טוב, בתמונה היא נראית סבבה, יאללה, אני אזיין אותה, יאללה, בסדר. ואז אתה רואה אותה במציאות, חבל שלא המשכנו להתכתב. אבל היום זה דור השקר. כולכם בבליינד דייט, למה? כי כל בחורה וכל גבר מזייף בפילטרים, ואז אחרי זה במציאות אתם צריכים, רואים בן אדם שיתאמץ מאוד לצאת מהבית ולנסות לראות כמו הפילטר. כפיר אוחיון, גיטריסט שעושה חברים, ויש לו 2 מיליון עוקבים. גיטריסט שעושה חברים? מה זה גיטריסט שעושה חברים? זה נכון מה שאתה אומר, ממש קשה למצוא אהבה אמיתית בדור המזדיין הזה. הנה, אמרתי ליפית, היא מתארגנת, מה זה? יאללה, תארגני. ליאור כבר שולח הודעות, למה את לא מאורגנת? אני קובע עלייך, רק אני. רק אני, אבא. אני קובע עלייך, מותק. הבנת, אבא? יאללה, אבא. יאללה אבא, את מתארגנת אבא? יאללה אבא.
תתארגני אבא. יאללה אבא. אבא, את מתארגנת אבא? יאללה, תתארגני אבא. יאללה אבא, תתארגני. יא, תראו, יש פה טרולית שפטרה היום ורשמה לי חיים, למה יש לך שלוש גבות? כדי שאני אענה לה, אל תקראי לי חיים, וזה נכון. איזה סתומות כל הפקצות. הסרטון הזה שהתפוצץ לי בטיקטוק, זה הסרטון הכי נכון שיש. ילדות שרמוטות מטומטמות שקורות לגברים מבוגרים חיים בלייבים או דברים כאלה, אם לא יעמידו אתכם במקום, אתם תמשיכו לקרוא להם חיים. אתם לא מבוגרות, אתם לא נשים, אתם ילדות מטומטמות, ותפסיקו לחשוב שאתם בוגרות, בסדר? בסוף אתם מסיימות בפוט מוביל. חבל, ואז אתם בוכות על זה, אז תפסיקו. זה מה שזה מוליד. יא שאריות זרע של זמרי מזרחית. מה שלום יפית? ברוך השם. היא לא קוראת לי חיים. לא? חיים? איזה מילה של פקצות זה חיים? זה או פקצות או הומואים של תעשייה? חיים של... מה קורה? מותק? לא חיים, אתה יודע מה זה אומר? חיים. אין לי חיים, אז אני משתמש במילה חיים הרבה. חיים, חיים. הרקת בסטורי על נועה קירל. אני יודע, אני מדויק. פותחת בתחת שלי מופע שלישי. מופע שלישי. הם מצאו פרייר חדש שיקנה את כל הכרטיסים. כבר עלו, כל הכתבות כבר התחילו זה. את יודעת, אני כל כך חושף את זה בסטורים שלי. יצא כתבה אתמול ב-13 ברשת, שנראית כאילו הכתב גר אצלי בסטורים. يعني אפילו הוא משתמש במשפטים שאני משתמש בהם בתוך הכתבה בשביל להצדיק את עצמו. משהו מטורף. ראיתם את הכתבה הזאת? ברשת או ב-TMI, איפה זה היה? די, זה שיש ילדים קטנים שקונים את הלוקשים, לשם הם מכוונים, חבר'ה. זה ילדים טיפשים שבאמת מעריצים אותה, שמאמינים ללוקשים האלה, וכל מיני פרחות וכאלה, או ארסים שרוצים להיכנס לתעשייה, ויודעים שאם הם יפרגנו בכוח למשהו שהם יודעים שלא אמיתי, אז אולי יקדם אותם לשם. זה כמו כל הסלבריטיז שנכנסו לפוסט של הילד בן ה-13 שיצא מהארון, וישר הגיבו לו תגובה, כי הם קיבלו פוש נוטיפיקיישן שהם צריכים עכשיו להיכנס לפוסט של ישראל בידור ולהגיב לו. כי צריך לנרמל ילד בן 13 שיודע מה הזהות המינית שלו הרי. הוא לא יודע מה הוא רוצה לעשות בחיים, אבל הוא יודע למי הוא רוצה למצוץ. הבנתם? זה מה שמנסים לנרמל לכם, ואז מכניסים לכם למוח מודעות של הלו חבר'ה, תחשבו על ילד בן 13 בקונוטציה מינית, גם אם אתם מבוגרים. בסדר? כי באותו רגע עדן פינס עשתה לו לבבות, אז היא חשבה על זה. כן, הילד הזה יודע מה הוא רוצה מינית, כרגע יש לי מחשבה על ילד בן 13 מיני. ואז נועה קירל שהגיבה לו שלושה לבבות, גם כן, מה זה היוניקורן, היא הייתה ראשונה, שמו אותה ראשונה. שתבינו מה זה, זה חשוב מאוד, היא הגיבה לו גם כן. זה. עכשיו כל הדוגמניות הולכות לשלוות המפרסמות לינקים לכרטיסים של נועה. נו, מה נראה לכם? כי אף אחד לא קונה את זה, אתם יודעים את זה, איזה... בואו, אם היה לה מופע כל כך מוצלח בפארק הקודם, איך רוברטו עדיין בקומה אחת? הוא הרי איבד את הבניין שלו ממזמן, איך הוא עדיין בקומה התחתונה? רק שם. איך? איך היא כזאת מצליחה? אתם יודעים, הרי במשרד מוצלח שיש אמנית כל כך גדולה שכל כך מצליחה והקמפיינים שלה לא נכנסים בשביל לסגור הוצאות, כן? אז יש מספיק כסף לדחוף ולקדם את האמנים האחרים. איך זמרת כמו ולרי חמתי עדיין כינור תשיעי לנועה קירל? בואו תסבירו לי. ולרי חמתי זמרת הרבה יותר גדולה מנועה קירל, היא אשכרה זמרת, סבבה? איך היא מקבלת פחות דחיפה ממישהי שכרגע מתועסת יותר, אבל זמרת הרבה... עוד מוכרים לכם את המופע שלה בפארק ורוצים לראות אותה רוקדת. מטורף. רון, אתה לא יודע, יש לי תמונה איתך, פגשתי אותך בבורסה ברמת גן. יא גבר! חכה, אם הייתי יכול להגדיל את התמונה, גם הייתי מזהה אותך, כפרה עליך. מי לדעתך היום האמן הישראלי שבאמת יכול למלא את פארק הירקון לבד? שחר חסון. לא אמרתם באיזה תחום, שחר חסון. שלמה ארצי ממלא את הפארק back to back to back. עידן רייכל ממלא את הפארק back to back to back to back גם.
זמרת בינלאומית שהייתי משלם בשבילה 400-500 שקל בשביל לראות אותה, אז כאילו, עם כל הכבוד. שחר חסון יכול לשבור כל שיא אפשרי של סטנדאפיסט בישראל. עכשיו, אם הוא פותח פארק, כולם בפארק. כולם, גם אני וגם אתם בפארק. שתבינו. גם אתה בטוח תמלא את הפארק, אני לא אמלא את הפארק. המנהל שלי פה, הוא בטוח ירצה שאני אמלא את הפארק, והוא יעשה את הכל בשביל שאני אמלא את הפארק. אני בן אדם סנו מדי, אתם צריכים להבין את זה. זה רק עם המוזיקה שלי, באמת, המוזיקה שאני עובד עליה עכשיו, באמת היא, אני תשבור פה גבולות ותהיה זה, רק אז אני אהיה בפארק. אוקיי? או באיזה קונסטלציה אחרת. כי רון אשר לעצמו לא ייתנו להגיע לפארק. צריכים להבין, התעשייה בחיים לא תיתן לי לבוא ולזה. בגלל זה אני צריך למצוא דרכים ללכת ולהחיב לתעשייה שלמה. ויש לי, כן? אבל תחכו שתצא המוזיקה. רביד לא יכול למלא את הפארק. רביד וטונה יכולים למלא את הפארק. הם מילאו את הפארק, פארק לייף פארק. אתה מדבר על פארק הירקון, הם יכולים עכשיו, אם הם פותחים שבוע הבא, פארק הירקון. אם אני טונה ורביד, אני עכשיו יושב ואומר, אתה רוצה להראות למדינה שלמה איך באים ומנפצים בועה? אני מסתכל עליו אחד השני, מה יש לך בראש? בוא נפתח פארק הירקון. יש לנו 2 מיליון עכשיו לשים כאילו גרנטי. אתה תראה לבד, אנחנו סולד אאוט בק טו בק טו בק בפחות משעתיים. לא ייקח לנו זה, ואנחנו לא נצטרך למכור לוועדי עובדים. אשכרה יהיה ככה פולי בוקט. פולי בוקט. אם עכשיו טונה ורבית פותחים, הם פולי בוקט. איך אתה מסביר שהגיע למקום שלישי באירוויזיון? איך אני מסביר? זה לא מסובך. אח שלי. היא זמרת טובה מאוד ברמה של אירוויזיון. מה זאת אומרת? אירוויזיון זה תחרות, אני לא יודע אם אתה יודע, בכל מקום בעולם זה התחרות הכי מאפנה שיש. לך תראה את הסרט של וויל פרל על האירוויזיון, תבין איך זה נראה בעולם המודרני, האמיתי. זה תחרות של מוזרים, בתכלס זה תחרות שהייתי ממקם אותה גם באילת. אתה יכול לשים אותה כמו כזה עם צוות בידור וזה. זה, אתה רואה שם כל מיני זמרים שהם ספק צוותי בידור בבתי מלון במקומות שהם באים אליהם, שבאים לפה לפרוק. יש פעם בשנה עושים להם האולימפיאדה של הנכים. זה אולימפיאדת הנכים של המוזיקה. אמיתי אני אומר לך. אולימפיאדת הנכים של המוזיקה זה האירוויזיון. אתה רואה גמד עם חליל, בן אדם רק עם שרבולים שדומה למיכאל ספיר, ששר שיר שבחיים לא הייתי שומע. לא, באמת, מישהו פה היה שומע את הצ'ה, צ'ה, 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 זה סתם ככה? תגידו את האמת עכשיו, לא שאתם בשבוע האירוויזיון וחייבים להתלהב ממה שאומרים לכם בטלוויזיה להתראה. הזמרת של אופוריה כל כך גדולה שהייתה צריכה להגיע עוד פעם להתחרות באירוויזיון. חבר'ה, זה תחרות נישה לאנשים מוזרים, כל היוצורים, כל הזה, באים למקום אחד. זה כמו מצד גאווה עם ניקוד על שירים. זה חרה. זה כל מה שזה, ואתם מוחאים כפיים. אנחנו שלחנו את הזמרת שאנחנו מגדירים הכי טובה בישראל להתחרות בתחרות שהמדינות ששמה שלחו את הזמרים אולי הכי טובים מהסוף. כאילו מה, אתם עושים צחוק? והיא הפסידה להם. הפסידה להם. הרי מתי ניצחנו? שלחנו יוצורים גם כן, סורי, בלי להעליב. ניצחנו שהיה לנו סיפור מאחורי זה, ניצחנו שהיה לנו לסבית, קוקסינל, הומו, וכולם היו צריכים להיות תימנים. שימו לב, עם כל הכבוד, לא יעזור מה שתגידו. הבן של מיכאל ספיר ורמזי? לא, לא, הבן של מיכאל ספיר, הוא דומה למיכאל ספיר עם שיער על הפנים, זה הכל. אולי בשנים האחרונות זה ככה, מה אתה אומר על הביצוע של שירי מימון? שירי מימון לו המון המון זמן, הוא היה צריך להניע, וגם ועדי עובדים, וגם את הדברים האלה. אין מה לעשות. שאמן ישראלי לוקח מחיר כאילו ברונו מרס, היא לוקחת 400 שקל ו-700 שקל לגולדן רינג. מי את בכלל? מגוחך ברמות קשות לראות את כוכבי פופ המביכים האלה מנסים לתת לעצמם לגיטימציה. כפרה עלייך. מופע שלם בפלייבק אתם הולכים לקבל. את עדיין לא מתארגנת. היי, so you stand there keep on calling me names. תורידי לו כפה שיקום. הוא איתנו? ברור שהוא בא איתנו, באיזה סרט הוא חי. את יודעת שיש פה חלון ענקי שהוא מול מרפסת של בית ממול, נכון? זה משנה לי. למה מה שאני נהנה ממנו, כולם צריכים ליהנות ממנו? זה תשאירי לזמרי מזרחית. אז מה
ואיפה אני אשים את מה שאני מוציא מהמייבש? אה, טוב. את יכולה לא לדפוק לו בדלת שאת ככה? מעדן הגולן זה המעדן, חבר'ה, מי שלא מבין. הנה, אם השיר שים אותי ברמקולים שהקלט אצל חבר שלך, כן, הייתי שם בסשן. אלון דלוקו ועומרי כתבו לו את השיר האלוהים ישמור הזה. בוא נמכור אותי כמעודדת בנמל אשדוד עם חצאית קצרה, כדי שגברים מבוגרים יפנטזו עליי, זאת המטרה של אבא. מעדן מהצבא ממש לא, בצבא מחזיקים דני. מעדן הגולן זה המעדן, אחי, זה איכות, על מה אתה מדבר? איפה השקית זבל יפית? למה אין? שמתי אתמול. למה זרקת אבל? היא לא מלאה. איפה? אני כל פעם מסתבך פה עם הזה, איפה? איזי עשה מהלך של לודה קריס ובייבי של ג'סטין ביבר. אני אהיה ורס במישהי שדוחפים עליה הרבה כסף, ואז אני ארוויח את הקהל שכאילו יבוא אליה כי הוא חושב שהיא מפורסמת. איזי זה בלוף. מישהו ברחוב באמת שומע שירים שלו, שהוא עובר תגיל? לא. אין מה לעשות. אין, הגושפנקה הזה נעלם בדיוק כמו שהוא בא. בדיוק כמו שים אותי ברמקולים. מישהו יודע את המילים היום? לא. זוכרים דרופ חופר ומשהו זה. ראיתי את הראש בראש של מעמד הר סיני, ואם כן, מי יותר שכנע אותך? לא ראיתי. לא ראיתי, אני לא מושפע מדעות של אחרים, אני לא רואה תכנים של אחרים, זה לא כזה מעניין אותי. אני עושה תכנים וזה. אני בשביל שתהיה לי דעה נקייה, אני צריך לחשוב בדרך שלי, לא להיות מושפע ממה שהוא חשב, מה שזה חשב, מה שזה חשב. אני מביא את האנקדוטה שלי אחרי שאני מקבל את כל הפרטים. ואת הפרטים אני לא אקבל משני אנשים. אני אקבל מלקרוא על מעמד הר סיני ולהחליט ממה שכתוב, האם זה נכון בעיניי או לא נכון בעיניי. לא לפי האנקדוטות של ההוא, בגלל זה אני לא מקשיב למדן גורודיש. אני מסתכל ורוצה לדעת, יש היגיון בזה שהעולם שטוח, יש הרבה היגיון בזה שהעולם שטוח, אבל אני לא אקשיב לדעה של מתן גורודיש בשביל זה. אני אלך ואני אחקור ואני אראה היגיון, יש היגיון במה שאומרים, אם כן, אז אני אתחיל להתעניין. אם אין היגיון, זה לא מעניין אותי. ביקשו ממך להשתתף בתוכנית ביטים, לא רק שביקשו ממני, איתי קליין, אתה עוקב אחרי הרבה זמן שמתחיל לחשוב שאתה סוג של בלוף, אבל אתה יודע שביקשו ממני, התוכנית הייתה אמורה להיות עליי. התוכנית הראשונה, ביטים, התסריט הראשון, ולכו תשאלו את אילן אבודי, אם יהיה לו ביצים לבוא ולהודות, אתם יכולים לשאול גם את בום, כי הוא היה שם. התוכנית הראשונה הייתה, הם באו אליי עם תסריט, שפתחתי את האולפן החדש שלי אז, שהיה בזמנו האולפן הראשון שלי, וביקשו ממני, אתה תעשה אלבום מצליח לפלד, ואלבום מצליח לאקסום, לטדרוס ולג'קסון. אמרתי להם, אין בעיה, אני אוהב מאוד, זה הראפר שאני הכי אוהב, זה הרכב שזה, ואני הכי הייתי שמח שהם יגיעו לטופ של הטופ ועניינים, ואני יודע לכתוב את השירים האלה ולעשות את זה, ולהיכנס ולהתחיל לצלם את זה. זה מה שאמור להיות. היה אמור להיות 12 פרקים שלכל פרק, אני ביקשתי את התכין המוחמרתי לפרק, תשלמו לי 2,000 שקל. יעני 24,000 שקל עוד באתי את זה. כתבנו את התסריט, עניינים, אמרתי להם, רוצה להכניס את בום, כאילו שיהיה איתי באולפן, וגם לילד בן אדם שהוא יהיה כוכב, כאילו בן אדם שאני מאמין בו ועניינים, ויהיה כוכב מכל הסיפור הזה. ואז הם ראו שהעלות כבדה להם, לשי נס מהות, היה לו כבד לשלם. בגלל זה, פלד עשה את זה, את כל העונה הוא עשה ב-2,000 שקל. שתבינו, يعني זה כאילו, לא היה להם כסף שלם לאנשים, בגלל זה נראה בדיחה, פתאום רואים את ויק נכנס לזה עם קליפי, ואז הוא בכלל לא ממשיך שם, סתם הוא היה שם בשביל לנסות. לא יודע מי ערך את זה, איזה ילד בן 6 ערך את זה, זה כאילו משהו מטורף, זה תוכנית פח, קיצר. לא היה חתום אצלך שהוא יצטלם, היה חתום. וזה הוא יצטלם, מה יש לכם?
והוא בכלל חושב שהוא מעניין מישהו, עוד שנייה בן 30, הבן אדם חושב שהוא מישהו מחכה לו. נסה ליצור בז, הוא לא מעניין. תמיד אביק הכי מעניינת בישראל תהיה נינה ברוש, אין מה לעשות. ככה זה. כן, התוכנית לא הייתה מעניינת בכלל. נו, בגלל זה היינו צריכים לחכות 3 שנים אחרי התוכנית כדי שליד מאיר אנחנו נדע מי זה. כי מהתוכנית לא ידענו מי זה והוא ניצח בתוכנית הזאת, יותר מזה. והוא מהדג נחש הגיע גם, כן, מי? שענן, שענן בא בשביל לתרום לתרבות. אני מספק אם הוא לקח על זה אפילו כסף. הוא בא בשביל עדן דרסו, מכירים אותה לפני. היו צריכים לתת לה לגיטימציה. והיום ההיילייט של עדן דרסו, 4 שנים אחרי... הדבר הזה, זה שאף אחד לא מכיר שיר שלה, אבל יש לה את הלהיט. מי בא לטראביס בפארק? והיא עשתה פרסומת לביסלי בתור הניצבת של איתי לוי, זה היה... והקראנץ' רועש! וזה היה כאילו... אז כאילו... אין מה לעשות, חבר'ה, אנשים מנסים לתת לעצמם לגיטימציה בכוח, זה כמו שאני אגיד שאני סופרסטאר, אני לא סופרסטאר. סורי, אני לא סופרסטאר, ואני לא אשחק אותה כאילו אני סופרסטאר, ואני לא ארים את האף שלי מעל אף אחד. אני רון פאקינג אשר, עסקתי את זה 10 אצבעות. מה אני צריך ללכת להיות מישהו אחר? תנו לאנשים האלה בקודם. סקוט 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 סקוט. בוא נלמד עוד דברים שלמדנו מאחרים. סקוט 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 סקוט. איך הבית? בן זונה. מת עליו, זה הבית עם הכי הרבה הרגשה של בית שהיה לנו הרבה זמן. אתם רואים את רון אשר מוציא מהמייבש ומכניס למכונת כביסה עכשיו. כשהם לא עושים את זה, חבר'ה, לא לשכוח, הסלבריטיז בישראל, השמש זורחת להם מהתחת, הם לא מוציאים כביסה. יש להם סנג'ר בבית שעושה את זה. סקיקוקו! תראים כאלה, אבל המכונה עוד לא סיימה המכונה! לא סיימה המכונה! סקיקו! סקיקוקו! בוא אני מחכה תשובה באימייל להביא את התקליט שאני רוצה להביא לך, בסדר, אני אקבע איתך השבוע. צריך להוציא מהמכונה ולשים במיימש, או בוא, אמרת הפוך, למה? המכונה עוד לא סיימה, אז איך אני יוציא מהמכונה אם המכונה עוד לא סיימה? הוצאתי מהמייבש את מה שהיה במייבש, עכשיו אני צריך להוציא מהמכונה את מה שבמכונה, והמכונה עוד לא סיימה. הרי למה הוצאתי מהמייבש? צריך לרוקן את המייבש. איך אני יוצאים מהמכונה ועשים במייבש? המייבש מלא. חיים שלי. Life of mine. ראית שפרסמו שבעל מונית יאיים להתאבד אם הוא יראה את בר רפאלי, יאיים להתאבד אם הוא יראה את בר... אחי, אני לא יודע מאיפה אתה מביא את הידיעות המטומטמות האלה, ולמה אתה מנסה להעלות כל הזמן את הדברים האלה. אם אני לא ראיתי את זה, ולא... בוא, נעשה הסכם, שחר, בסדר? הידיעות שלך לא מעניינות אותי. ידיעות, הרכילות והביצה לא מעניין אותי. לא רוצה לדעת מה שאתם יודעים. לא רוצה להיות מונע מהאוטלטים שאתם מונעים מהם. לא רוצה. זה אוטלטים של דפרים, אחי. אתה מסוג האנשים שעדיין עוקב אחרי עומרי חיון וכאלה בשביל... די, תעבור מקצוע, עזוב את זה כבר, תפסיק. זה לא מעניין אף אחד הדברים האלה. האנשים האלה, אתה נותן להם לגיטימציה, וזה שאתה בכלל מדבר עליהם. תפסיק. ויק היה בחפלה אצל שרק, יו, איזה מדהים. טוב, בסדר, שאתה מנסה לחזור לתודעה, אתה תרכב על כל מישהו שחושב שכרגע... תבינו ששרק כרגע חושב כי בגלל שהוא שר... בבריכה עם עומר אדם, אז עכשיו הוא סטאר, הוא יכול למלא פארק או משהו כזה. בגלל זה, כולם, גם המנהל שעבר שלי היה שם. יותר מזה. דולב, רם, אורון ביטון, מי מוכשר יותר? עוזי חיטמן. שחר זה מה שהתעשייה שרוצה שכולם נהיה כמו. מי? על מי דיברנו? רגע, שנייה, אני לא...
ראית שפרסמו? לא הבנתי. לא הבנתי על מי אתם מדברים. נו, לך תתארגן. אני מאורגן, אחי, מה יש לי לארגן? אני מחכה להם. אני מה, יש מוריד את החולצה, שם חולצה אחרת, באמת, אחי, טירוף. אז אני אדבר רק על מה שאתה מדבר. מה לעשות, אחי? לא מעניין אותי התעשייה שלך, כפרה. אתה כל כך מתעניין בתעשייה הזאת. תראה כל דבר על מישהו מהביצה. אתה רוצה לכתוב וזה, שמעת על הזה, שמעת... לא! כי אני לא מעוניין לשמוע, אני לא מתעניין באנשים האלה. אתה מתעניין באנשים האלה. לך אכפת מה קורה עם בר רפאלי. שבילי בר רפאלי זה איזה פריבילגית מסריחה שמפליצה כל היום, מחרבנת 3 פעמים ביום, מחטטת באף ורבה עם איי רובוט. זה מה שהיא. אין לה שום הצדקה מבחינתי בקיום, אין לה שום ייעוד שתורם לעולם. שום דבר. אז למה אני צריך לדבר עליה בלייב? מי ומה היא מהמשפחה המיוחסת שלה? מי? בוא תסביר לי למה לעזאזל צריך לתת עוד במה לאנשים ללא שום כישרון שמקבלים במה גם ככה. בוא תסביר לי. נראה לך שהתוכנית טלוויזיה הגיעה בזכות הפרק שלך, כל דבר תיקח קרדיט, הכל אני אקח קרדיט, כן. ובטח שזה בגללי. רק בגללי. חותם לך. תנסה לפתוח פרופיל מפוברק בשביל להיכנס לרשום, נראה לי שזה בגללי, כן. ואני בטוח שזה בגללי. איזה פרק פודקאסט בישראל הגיע למיליון צפיות, יא מוצץ? היית צריך לפתוח פרופיל מפוברק בשביל לדבר דוך, נכון? אתה הרי מפחד שנדע מי אתה. זה רק בגללי. גם התוכנית טלוויזיה רק בגללי. רק בגללי. זה ההצדקה, זה הפרק היחידי שהוא 4 שעות שנותן לאנשים סיבה להישאר. הפרק שהביא הכי הרבה תגובות, מה אתה חושב מניע? וואי, ראינו את הפרק שראיינת את הרב פנגר, והחלטנו, כן, הפרק שלך עם בן זיני, עם 5,000 צפיות ב-200 שנה, זה, אנחנו החלטנו, זה מצדיק. הרי למה נותנים תוכנית טלוויזיה? למה? אחרי הצדקה של נתוני מדרג. סבבה? לך תסתכל מה היה לפני הפרק של רון אשר, במשך 100 פרקים, ולך תראה מה קרה אחרי הפרק של רון אשר, במשך 30-40 פרקים שיש שם. לך תבדוק, ואז אתה תבין כפרה. עכשיו להיחנק עם זה, בסדר? טוב. אתה תעבור ליד סניף מקדונלדס, תגיד שהם בזכותך קיימים, ממש לא. אמנם רונלד מקדונלד ורונלד מקדונלד, אבל עדיין לא, כפרה, הם היו קיימים הרבה לפניי. לפני שנולדתי היה קיים מקדונלדס. יש הבדל. טוב? לתת הקבלות, לתת הקבלות נכונות. כפר, אני מבין שאתה דפר וכואב לך, שאני אומר את האמת וזה מפריע לך, כי אני נמצא במקום יותר גבוה ממך. אתה צריך להתחבות מאחורי פרופיל עם 1, 2, 3, 4, 5, רק להגיב לרון נשר מהר. אתה מבין? אני לא צריך לעשות את זה, חיים שלי. אין מה לעשות. גם הנות שתקעתי רק בגללך, נכון? אתה מוציא את השיר הראשון שלך באלבום עם איתי לוי? לא. אין לי שיר באלבום עם איתי לוי. באלבום אין פיצ'רים בכלל, באלבום זה אני. יש פיצ'ר בינלאומי אחד שאני שומר אותו לאלבום, אבל זהו. פיצ'ר שמצדיק להיות באלבום. משהו שאני אישית נורא מעריץ. אז זה מה שילך לשם. זה הפיצ'ר היחידי שאני אכוון אליו באלבום. כל השאר, לפני, פיצ'רים בא לפני. מה עם הדואט עם אייל גולן? דואט עם אייל גולן? למה שיהיה לי דואט עם אייל גולן? אמרתי שאני מעוניין לכתוב לו. שיר מאוד גדול. לא רוצה דואט. אין מה לעשות.